אוקיי, בוקר טוב, מהממות, איזה כיף, רק תבינו שאני בהתרגשות סי, לא מתאים לי להיות במצב הזה, אבל בואו נתחיל. היום אנחנו מדברות על בריאות נשית, בואו נתקדם. אז קודם כל הבוקר אני רוצה להוקיר אתכן, אני רוצה להוקיר כל אחת ואחת מכן שפינתה את הזמן ובאה לצפות בי, מדברת על המערכת הנשית. אז זה לא ברור וזה לא מובן מאליו שככה באמת פיניתן את הזמן והצטרפתם אליי. היום בשידור אנחנו נכיר את המערכת הנשית, אז לפני כן אני רוצה קודם כל להודות ל-New Age RX, שהזמינו אותי לתת את ההרצאה הזו, זה בתמיכה שלהם, ואנחנו על זה. אז אני רוצה שהבוקר אנחנו בעצם, זה מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים להכיר את המערכת הנשית שלנו, אנחנו הולכים לדבר על המחזור החודשי וכל מה שקורה מסביבו, כמו על וסת, PMS, דימום וסתי מוגבר, אנחנו נדבר על התופעה שנקראת אנדומטריוזיס, אנחנו נדבר על השחלות הפוליציסטיות, שזה גם כן תופעה שהיא מאוד קשה לנשים מסוימות, אנחנו נכיר את הפתרונות המוצעים על ידי מערכת הבריאות הקונבנציונלית, ואנחנו נכיר את הפתרונות הטבעיים, אני אביא את הפתרונות הטבעיים שלי. אז בוקר טוב שוב לכולם, שמי דינה סרפר, אני רעיה, אם וסבתא, אני גם אחות וגיסה, ואחים ואחיות שלי גם מקיפים אותי הבוקר הזה. אני נטורופתית מוסמכת ויועצת לאורח חיים בריא. המטרה שלי בחיים היא להעניק ולתרום לאחרים ולעולם, והיום אני מוסיפה גם ומכך להתרים כפליים. אז אם דיברנו על להוקיר, אני רוצה להוקיר אותך, אני רוצה להגיד לך, אני רוצה להעביר אלייך את המסר, שימי את עצמך בעדיפות גבוהה. לא מעט נשים מרגישות שמשהו לא בסדר איתן, אבל הן לא תמיד יכולות לקבל את העזרה שהן זקוקות לה. הרבה פעמים הן שומעות כי מדובר בבעיה פסיכוסומטית, והן נשלחות לטיפול רגשי או לטיפול נפשי, הרופא כך אומר להן, תמצאי את עצמך. אבל האם ייתכן שהסימפטומים שמציקים לאותה נשי נובעות דווקא ממחלות אוטואימוניות או מבעיה הורמונלית כזו או אחרת ולא מאיזשהו דמיון פרוע עם נטייה לחרדות? אז היום אנחנו נתמקד בבריאות האישה במגוון תחומים כמו שאמרתי קודם, אנחנו נתמקד במחלות שמופיעות רק בנשים וכיצד אנחנו כנשים חזקות מתמודדות איתן. אני רוצה להגיד לכם, לפני שאני עוברת לשקף הבא, רק אנחנו בעצם מתמודדות במחלות האלו. יש הרבה מחלות שהן מחלות שהן גם נשיות והן גם גבריות, כמו זאבת, כמו פיברומיאלגיה, שהיום גם גברים חולים בה, גם אוסטיאופורוזיס, אבל יש לנו את הנישה הספציפית שלנו. בריאות האישה הוא עולם תוכן שנותן מענה לכל נושא הבריאה. אנחנו בוראות, שימו לב, יש לנו את העוצמה, יש לנו את הכוח, יש לנו את היכולת לברוא חיים, נותן מענה לכל נושא הבריאה ונושא הבריאות הנוגעים לנשים בכל הגילאים. ההתפתחות והשינויים שחלים בגוף שלנו, בגוף האישה לאורך השנים, מצריכים הכנה והתמודדות שונה. בכל גיל יש את ההתמודדות שלו. החל מגיל ההתבגרות, גיל ההתבגרות של בנות היום הוא הולך וקטן בשל חומרים כימיים שמוסיפים למזון שלנו, לתזונה שלנו, ומה שמאכילים את המזון שאנחנו אוכלים. החל מגיל ההתבגרות שבו מתחיל גיל הפריון, ההתמודדות עוברת דרך תקופת ההריונות והלידה, וזה מסתיים במנופאוזה ואפילו בגיל השלישי. בעשורים האחרונים חלה התקדמות בעולם הרפואה, ואנחנו צריכים להצביע לעולם המדע, לעולם הרפואה, וכל מה שקשור וכל ההתפתחות שמצאו לטובתנו, לטובת גוף האישה. אם אנחנו ניקח לדוגמה את שנות ה-60, בשנות ה-60
הומצאה הגלולה, הגלולה נגד הריון, שהיא בעצם תרמה רבות לנשים. היא דאגה לכך שנשים רבות יחושו וירגישו יותר הנאה ויותר חופש בחיי המין שלהן, והם לא דאגו מהיריון שהוא לא רצוי. זה אפשר לנשים להעלות את גיל הנישואים, התפתח כל הנושא של הקפאת ביציות ופריון מאוחר, אז חלה עלייה בכל, בגיל הנישואים, ובמקביל חלה ירידה בשיעור הילודה. נשים רבות יצאו ללמוד לימודים גבוהים והשתלבו במשרות גבוהות ובכירות בשוק העבודה. חלה תרומה גופנית בהסדרת המחזור החודשי, כגון ירידה בתסמינים שאנחנו תכף נדבר עליהם, תסמינים בתסמונת הקדם ויסטית, הקטנה פה היצרות תקופת הדימום ועוד. השאלה, האם ההתערבות הזו היא אכן טובה לנו? בואו ככה קצת נכיר את הגוף שלנו, בואו נכיר קצת את האנטומיה של המערכת הנשית שלנו. מקובל לקרוא לכל הדבר הזה מערכת רבייה נשית, אבל אנחנו הנשים יודעות שאנחנו מרגישות מהרחם, שאנחנו מכילות מהרחם, ויש עוד הרבה דברים שהם בכלל לא קשורים למערכת הרבייה, לא קשורים לרבייה, והם דווקא מתמקדים ברחם. אם אנחנו ניקח את הידיים שלנו ואנחנו נשים בצורה כזו מתחת לטבור, תיווצר כאן צורה של לב. בעצם הלב שלנו, בעיקר אחרי שאנחנו הופכות לאמהות, עובר ומדלג וזגזג בין הלב שנמצא מעל לבלוטות החלב שלנו, לשדיים שלנו, ולרחם שלנו. אז המערכת הנשית שלנו מורכבת מנרתיק, שהוא בעצם החלק החיצוני שאנחנו יכולות לראות אותו. אם אנחנו שומעות מראה ואנחנו עומדות מעל המראה כאשר אנחנו רומות, אנחנו רואות אותו. דרך הנרתיק למעשה, זורם דם הבסת, שתכף נדבר עליו, וגם מגיח לאוויר העולם, מגיחים לאוויר העולם התינוקות שלנו. האיבר הבא זה צוואר הרחם, או החלק הנוסף זה צוואר הרחם, שדורכו בעצם או שנפלטת ביצית החוצה, או שנכנס הזרע ומפרה אותה, נכנס לתוך חלל הרחם. יש לנו את שריר הרחם, שריר הרחם בזמן הריון גדל עד פי 500 אחוזים, כך שהוא יכול להכיל הריון גדול. ויש לנו כאן, אתן רואות את הזרועות, אתן רואות כמה זה דומה לאישה הריונית כזו, או רגדנית פלמנקו. יש לנו כאן את הזרועות האלו שהן בעצם החצוצרות. יש לנו שתי חצוצרות, ויש לנו גם שתי שחלות. בתוך השחלות יש ביציות, אנחנו נולדות איתן, וכאן אתם רואות את האצבעות הקטנות האלה. האצבעות הקטנות האלה נועדו בעצם לתפוס את הביצית שיוצאת מן השחלה, כדי שהיא לא תיפול לתוך חלל הבטן, לתוך חלל האגן, אלא לתפוס אותה ולהכניס אותה אל החצוצרה, ומכאן אל חלל הרחם. תראו כמה שזה מתוחכם, יפה, דבר מאוד מאוד קטן, שהוא לא גלוי ולא נראה לעין, כי אנחנו נקבות מלך, אבל הוא קיים. המחזור החודשי, כל אחת ואחת שנמצאת עכשיו על השידור, בטוח חוותה לפחות פעם אחת מחזור חודשי. המחזור החודשי הוא תהליך הכרחי לצורך רבייה, והוא מתרחש בגוף האישה. רק בגוף האישה, זה לא משנה, זה יכול להיות גוף אישה שלנו, זה יכול להיות גם בגוף של נקבות אחרות, אבל המחזור החודשי הוא תהליך שהוא הכרחי לנקבות לצורך רבייה, הוא מתרחש בגוף שלנו ולא מחוץ לו, הוא מבוקר על ידי הורמונים של הגוף שלנו, הוא מתרחש במשך תקופת הפוריות. התהליך מתחיל בגיל ההתבגרות ומסתיים בגיל המעבר, בגיל השלישי שלנו, שאנחנו נדבר עליו. המחזור מתחיל ביום הראשון של הדימום, ואנחנו מכנים את הדימום הזה בסת. הוא כולל בדרך כלל, המחזור החודשי כולל בדרך כלל, יש הביוץ נוצר בדרך כלל ביום ה-14 של המחזור החודשי, ומסתיים
עם המחזור הבא. זאת אומרת, אם אנחנו מתחילים ביום, ביום מספר אחד את המחזור החודשי, יש לנו את הימים שהם בעצם הימים הנקיים, אנחנו מגיעים לכאן, כאן זה הנקיים, הימים הבטוחים, כאן נוצר ביוץ, אם יש הפריה, אז יש הריון, ואם לא, אז הביצית יוצאת החוצה מהגוף, ושוב כאן במספר 1 או במספר 28, היא כל אישה והגוף שלה, הביצית נפלטת החוצה כמחזור חודשי, כדם הבסת. הדימום הביסתי בדרך כלל תהליך שנמשך בין יומיים אצל נשים מסוימות, ושבעה ימים אצל נשים אחרות. יש נשים שהן חובות, נשים ונערות שהן חובות על וסת, הן חובות המנוריה. המנוריה הזו מצב שבו קיימת היעדרות או הפסקה במחזור החודשי. יש קיימת על וסת ראשונית, שזה מצב שבו הווסת מופיעה בגיל ההתבגרות, בשל לא מופיעה בגיל ההתבגרות, בשל חוסר בפעילות הורמונלית תקינה. לעתים נדירות הסיבה יכולה להיות היעדר של רחם או שחלות, אבל בדרך כלל זה חוסר של פעילות הורמונלית תקינה. על וסת משנית זה מצב שבו המחזור נפסק בשל הפרעה או הורמונלית שהמקור שלה הוא בבלוטת ההיפותלמוס, בבלוטות ההורמונליות שלנו, בבלוטת יותרת המוח, בבלוטת התריס, בשחלות, או עקב מחלה, שזה יכול להיות סרטנים למילים שמקבלים הקרנות, לאו דווקא סרטן הרחם, אבל כאשר מקבלים הקרנות למשל, המחזור מופסק, הפרעה נפשית כמו דיכאון, או אנורקסיה, כאשר אנחנו לא אוכלות, כאשר אנחנו מדכאות את הגוף שלנו, הוא מתבטא בין היתר בעל וסת. הטיפול בעל וסת יהיה בדרך כלל מתן תחליפים להורמונים, תחליפים שהם סינתטיים, תחליפים כימיים, להורמון האסטרוגן ולהורמוני המין הנשי, אסטרוגן ופרוגסטרון, כדי שהם ייצבו את המערכת ההורמונלית שלנו. הטיפול הטבעי שאני אתן אותו בקליניקה שלי לנשים עם בעיית המנוריה, עם בעיית של על וסת, אני קודם כל אבחן את הבעיה, אני אבחן את מקור הבעיה, אני אשלול, קודם כל אני אשלול הריון, אני אשלול מנופאוזה אצל נשים מסוימות, המנופאוזה, הפסקת המחזור מתחיל בגיל מאוד מאוד צעיר, אני אשלול שימוש בסמים, אני אשלול פעילות גופנית מוגזמת, רצות מרתון, בעבר הייתי מארגנת אירועי ספורט, היום למשל מתקיים בים המלח האירוע שאני הפקתי אותו בשנים קודמות, מרוץ ים המלח, והיו שם נשים שהן לא מקבלות מחזור, כיוון שהן התאמצו מדי כדי להגיע לשיאים, כדי לשבור את השיאים שלהם, והן פשוט פעלו בפעילות גופנית בעצימות מאוד מאוד מוגזמת וגבוהה. ברגע שאנחנו נעלה על מקור הבעיה, אנחנו נוכל לטפל. אנחנו נבדוק חוסר איזון הורמונלי. מה זה חוסר איזון הורמונלי? אנחנו נדבר האם יש לנו עודף של הורמונים, או שיש לנו חוסר של אחד מהורמונים, כדי שאנחנו נוכל לדעת איך לטפל. אנחנו נבדוק את החוסרים ואת העודפים, אנחנו נבדוק אותם באמצעות בדיקות דם שיכוונו אותנו לטיפול הטוב והמדויק ביותר. בבדיקות דם אנחנו, יש כל מיני סמנים בבדיקות הדם אותם אנחנו בודקים על מנת לדעת האם יש לנו מספיק הורמונים כדי שאנחנו נוכל לחוות את המחזור החודשי. ונקפוץ לתסמונת הקדם דיסקית, ל-PMS, חלקנו סובלים ממנה ויש כאלו שלא, מי שלא שפוע עליה. התסמונת הקדם דיסקית זה מכלול של שינויים גופניים ונפשיים שמתרחשים אצל חלק מן האנשים בימים שלפני הופעת הווסת. בתסמונת הקדם דיסקית התסמינים הם חמורים עד כדי כך שהם עשויים לשבש את מהלך החיים ואת הפעילות היומיומית שממנה סובלת הנערה או האישה. התסמינים של התסמונת הקדם דיסקית משתנים מאישה לאישה, הם משתנים בעוצמה שלהם, כל אישה חווה תסמונת קדם דיסקית כזו או אחרת,
אבל יש כאלו שמחוות את זה בעוצמה מאוד מאוד גבוהה, ויש כאלו שהן עוברות את זה, עוד משהו שהיה כאן. בדרך כלל זה בא לידי ביטוי בעצבנות יתרה, בחרדה, בבלבול, בדיכאון, בלחץ, ברגזנות, ברגזנות בתוקפנות, ובעוד מצבי רוח משתנים, מעבר למצבי הרוח ומעבר לתסמינים הרגשיים, הנפשיים, שהם מספיקים בעצמם, יש גם תסמינים גופניים שאותם חובה האישה, כמו עלייה במשקל. זה קורה על ידי הצטברות של נוזלים, מי ששוקלת את עצמה יודעת, מי שנשקלת כל יום יודעת שבתקופת המחזור היא תמיד שוקלת יותר, כיוון שיש לנו הצטברות של נוזלים, או בעיות של עיכול שונות, כמו עצירויות, כמו שלשולים, חוסר תיאבון או עודף תיאבון, יש רגישות מאוד מאוד גדולה בנפיחות בשדיים, כאבים, כאבים בחזה, כאבים בשדיים, כאבים בגב, כאבי ראש, כאבי שרירים ומפרקים, והרבה פעמים אנחנו ככה נזרקות ולא רוצות לעשות כלום, לא יכולות לעשות כלום. הרבה פעמים נערות ונשים מבוגרות שסובלות מהתסמינים הקדם ויסטיים, סובלות מאקנה על אור הפנים ואקנה על אור הגוף. זה בא לידי ביטוי בחוסר חשק מיני, ואז יש גם ריבים, קשיים בהירדמות, ואז אנחנו לוקחים את זה גם ליום הבא, ושם גם כן, עוד הפעם אנחנו עצבניות, אנחנו לא בכושר שלנו, אנחנו מתקשות בריכוז, וגם חלה החמרה של מחלות קיימות, נניח אם אני לוקחת את מחלת האוסטאופורוזיס או פיברומיאלגיה, למי שיש תסמונת קדם ויסטית, זה בא לידי ביטוי בצורה רבה יותר. התסמונת הקדם ויסטית יושבת על הורמונים, בעצם היא יושבת על שינויים הורמונליים שהם מתרחשים בגוף האישה מדי חודש. השינויים האלה הם שינויים מבורכים, הם שינויים תקינים, הם חיוניים, אך כל עוד והם מאוזנים והם לא נמצאים במצב שהוא קיצוני. השינויים ההורמונליים מדברים על, אנחנו מדברים, כאשר אנחנו מדברים על שינויים הורמונליים, אנחנו מדברים על, על עודף, על חוסר של הורמוני המין הנשיים. אם יש או רמות נמוכות של הורמונים של בלוטת התריס, זאת אומרת תת פעילות או עודף פעילות של בלוטת התריס, מחסור בסרטונין שאחראי על מצב הרוח שלנו, רעלים וחוסר תפקוד של הכבד שלנו. הכבד שלנו בין היתר אחראי על חילוף חומרים של הורמונים שונים, וכאשר הוא מוצף, כאשר הוא מלא, אז זה גורם, גם הוא גורם לתסמונת קדם ויסטית, ומתח ולחץ שאנחנו חווים אותם מדי יום במדינתנו ובכלל בשנתיים האחרונות בכל העולם. אז מה הטיפול? הטיפול שרופא הנשים שלנו בדרך כלל, רופא או רופאת הנשים שלנו בדרך כלל, ירשום לנו, זה גלולות שמונות את הביוץ, גלולות בדרך כלל זה גלולות שמונות את ההיריון, כדי להפסיק את התנודות בתהליכים ההורמונליים הטבעיים שמתרחשים. הרופא ייתן לנו משככי כאבים לכאבי הפרקים, לכאבי הראש, הרופא ייתן לנו נוגדי דיכאון שמסייעים להקלה בתסמינים הנפשיים, כדי שאנחנו נרגע, כדי שלא יהיו לנו התפרציות, כי בסך הכל זה לא נעים לנו ולא נעים גם לסביבה שלנו, כל המצב הזה שאנחנו נמצאים בו. מה אנחנו נעשה בקליניקה שלנו, הטיפול הטבעי, או מה את יכולה לעשות בזמן הזה כדי לקחת את זה למקום טוב יותר, למקום טבעי יותר? כן, קודם כל אנחנו נזהה את מקור הבעיה, ולכל אישה, לכל אישה אנחנו נתאים את הטיפול המותאם לאישית. אנחנו בדרך כלל נתחיל עם טיפול שהוא מותאם בתזונה, ומשם אנחנו נתקדם ונראה מה בעצם הטבע מציע לנו כדי לטפל בבעיה, ועל זה אנחנו נדבר בהמשך. דימום ויסטי מוגבר. דימום ויסטי מוגבר מדובר ככה אצל רוב אנשים
המחזור החודשי הוא לא מחזור, הוא לא תופעה שהיא פשוטה. זה לוקח אותנו לכל מיני מקומות, כאשר אנחנו מדברים על המחזור החודשי, אוף, אני לא יכולה לצאת, אוף, אני לא יכולה לבוא, אוף, אני לא יכולה ללכת, ככה זה היה לפחות כשאני הייתי צעירה, היום זה כבר שונה, היום עם הגבולות אנחנו גם יכולים לתזמן את הווסת שלנו, אבל יש נשים שהדימום הווסתי המוגבר אצלם זה לא תופעה חודשית שבאה והולכת, יש קצת כאבים וחוסר נוחות אצל נשים מסוימות, מדובר בבעיה רפואית ממשית, מדובר בנשים שמאבדות במשך שבוע ימים, במשך 7 ימים, במשך מחזור אחד, הן מאבדות יותר מ-80 מיליליטר דם, אוקיי? וזה הרבה, זה הרבה לנו. בגלל עוצמת הדימום יש צורך בהחלפה מרובה של תחבושות, זאת אומרת, זה גורם לנו לחוסר נוחות, זה גורם לנו ממש לשיבוש של החיים שלנו, של תקופת החיים שלנו. מה ההשלכות של דימום ויסתי מוגבר? קודם כל, אם אמרנו שזו בעיה רפואית, אז קודם כל דימום ויסתי מוגבר גורם לנו לאנמיה. אנמיה זה מצב שאנחנו לא רוצים להיות בו. אנמיה, הגדרה של אנמיה, זה מצב שבו שיעור כדוריות הדם האדומות בדם שלנו נמוכות מהנורמה. התפקיד של הכדוריות הדם האדומות הוא בעצם לקחת את החמצן, הכדוריות האדומות שלו מכילות המוגלובין, אוקיי? ובעצם הכדוריות האלו, ההמוגלובין הזה לוקח את החמצן, אל כל תאי הגוף, הוא בעצם נותן, הוא מזין את כל תאי הגוף. התאים שלנו צריכים חמצן כדי לחיות, אנחנו צריכים חמצן כדי לנשום, כמו שאנחנו צריכים את זה מבחינה חיצונית, כך התאים שלנו. כאשר יש מחסור בכדוריות דם אדומות, יש מחסור בהמוגלובין, ואז מורגשת עייפות קשה. מורגשות סחרחורות, אנחנו עוצמות את העיניים, אנחנו רואות נקודות שחורות, או שפתאום אנחנו פוחות את העיניים, אנחנו שוב, מאוד נקודות שחורות, יש לנו קשיים בריקוד, יש לנו קוצר נשימה, שזה דבר שמביא אותנו ממש לקצה, חוסר נוחות, ואנחנו רוצים כל הזמן להיות צמודות לשירותים, אנחנו חיי הפנאי שלנו מתבזבזים בתקופה הזאת, אנחנו מצמצמות את תפקודי החיים שלנו, אנחנו מבטרות על פגישות חברתיות, אנחנו לא הולכות לשיעורי ספורט, אנחנו לא לוקחים את הילדים שלנו למפגשים, אנחנו פוחדות לצאת לגן שעשועים, כדי שחס וחליל אנחנו לא נחזור מלוכלכות הביתה, כי הרבה פעמים זה אפילו גולש מהטמפון שאנחנו משתמשים, וזה מלכלך לנו את הבגדים. זה לא מצב שהוא תקין, הוא מגביל, הוא לא נוח, הוא מפריע לתפקוד שלנו גם בעבודה וגם גם בבית, וזה פשוט זורק אותנו כנשים הצידה. חשוב מאוד להבחן את התופעה, קודם כל כדי שאנחנו לא נסבול מהאנמיה. הרבה נשים שסובלו או סובלות מהתופעה הזו ולא דיברו עם חברה, היום זה פחות, היום יותר ויותר נשים פותחות את כל הנושא הזה של מה שקורה אצלן. יותר בעבר נשים חשבו שככה זה צריך להיות, אוקיי? או אפילו נערות, הן חושבות שככה זה צריך להיות, הדימום המוגבר, הלהיזרק, הלא להיות בכושר, אוקיי? אבל כשהווסת מגבילה את התפקוד היומיומי שלנו, אנחנו צריכים כן לטפל בזה, אנחנו צריכים להבין שזה מצב חריג שהוא ניתן לטיפול, זאת אומרת זה לא משהו שלא ניתן לטפל בו. דבר נוסף שכדאי לדעת זה שבנוגע לחשיבות האבחון, זה שהרבה פעמים כאשר מתבצעות בדיקות לגילוי מקור הדימום, מתגלים ממצאים חריגים כמו מיומות למיניהם, פוליפים או אנדומטריוזה שאנחנו נדבר עליו מאוחר יותר, לכן מאוד מאוד חשוב להתייעץ עם הגניקולוג או הגניקולוגית שלך במידה וזה קורה, כדי לדעת את מקור הבעיה. אז מה הפתרונות הקיימים? כן, קיימים פתרונות. אז קודם כל יש טיפול תרופתי הורמונלי מסוג גלולות או התקן תוך רחמי, שהוא גם הורמון
הורמון שנפלט לגוף בהשהיה. אפשר לצרוב את רירית הרחם, ואז כשצורבים אותה היא נושרת, או גרידה, או הסרת רירית הרחם על ידי בלון טרמי, מכניסים בלון לחלל הרחם, הבלון הזה מתחמם, הוא מתנפח ומתחמם, וגורם לכך שרירית הרחם תיפלט החוצה. מצבים מסוימים, במצבים מסוימים יעשו כריתת רחם, בעיקר אצל נשים שהן לא מתכוונות, הן לא מתכוונות להמשיך את תקופת הפוריות שלהן. וכאשר אני מדברת מהמקום שלי, אני מדברת על טיפול טבעי ועל שמתחיל בתזונה מותאמת אישית, ואני שוב חוזרת, לכל אישה מגיע את הטיפול האישי עבורה. אנדומטריוזיס, היי, מה שלומך? מה שלומך? אנדומטריוזיס זו מחלה שבה רקמת רירית הרחם, כאן זה האנדומטריום, זו הרקמה, אתם רואים את הקו הבולט הזה, הקו הבורדו הזה, הדק הזה, זה האנדומטריום, זו רקמת רירית הרחם. הרקמה הזו בעצם משתכפלת, כמו תא סרטני שפיר, אוקיי? והיא נודדת אל מחוץ לרחם. בדרך כלל היא נודדת אל חלל הבטן, היא עוברת למעיים, היא עוברת לאגן, והנדידה נעשית בעצם, זה, אתם רואים כאן, אנחנו כבר מחוץ לרחם, אלו תאים אנדומטריוזיים. פה, הם לא נמצאים בתוך הרחם, הם צריכים להיות רק, הם נודדים לשחלות, הם נודדים למקומות נוספים. הנדידה נעשית בדרך כלל בזמן המחזור החודשי, מתבצעת באמצעות כלי הדם שלנו, באמצעות מערכת הלימפה, או שהחצוצרות מוציאות אותן. תאי רירית הרחם נדבקים בעיקר אל המערכת הנשית, אל האגן, וניתן למצוא אותם לרוב בשחלות, בחצוצרות, ברצועות שתומכות ברחם, אוקיי? אנחנו בדרך כלל נמצא אותם פה באזור הזה, או בצוואר הרחם. אז אלו התאים האנדומטריוזיים. אבל לא אחת, אנחנו נמצא את רקמת רירית הרחם במעיים או בפי הטבעת, בשלפוחית השתן או על צלקות של ניתוחים באזור הבטן. שימו לב איפה האישה הזו תופסת את הידיים שלה, היא שמה את הידיים שלה, שם היא מרגישה את הכאב, היא לא מרגישה את הכאב רק פה באזור הרחם, היא מרגישה את הכאב גם באזור הבטן, אוקיי? אז אנחנו נמצא את רקמת רירית הרחם במעיים, אנחנו נמצא אותה בפי הטבעת, בשלפוחית השתן, או על צלקות של ניתוחים מהעבר שנעשו, סליחה, באזור הבטן. רקמת רירית הרחם מגיבה לשינויים ההורמונליים של המחזור החודשי של האישה, וכאשר מועד המחזור החודשי מגיע, גם הם, ולא משנה איפה הם נמצאים, מדממים יחד עם המחזור עם המחזור החודשי שלנו, אוקיי? ומכיוון שאין לדם הזה לאן להתנקז, אם נניח יש לנו רקמת רירית רחם במעיים, אין לה לאן להתנקז, אוקיי? נוצרת סביב הרקמה הזו דלקת, שהיא גורמת לכאבים ולעבותות, ולמעשה זה האנדומטריוזיס, זה הכאבים שלנו. עם התקדמות המחלה נוצרות הידבקויות או ציסטות, שפוגעות בתפקוד האיברים השונים שלנו. אנדומטריוזיס היא מחלה שכיחה בקרב 30% מהאנשים, 30% מהאנשים יסבלו ממנה, סובלות ויסבלו ממנה, היא יכולה להתפתח בנשים מכל שכבה סוציו-אקונומית, היא לא מבדילה בין דעת, גזע ומין, היא עלולה לפגוע באיכות החיים שלנו ובפוריות שלנו.
הגורמים לאנדומטריוזיס, אז אין לאנדומטריוזיס גורמים, לא יודעים למה, למה זה קורה, אין גורם חד משמעי שאפשר להגיד, או, זה בגלל זה. יש אסכולה שאומרת שיש זרימה אחורית של רקמה, של, סליחה, אני רק שתי טיפונת, יש אסכולה שאומרת שיש זרימה אחורית של רקמה רחמית אל עבר החצוצרות דרך חלל הבטן ולא לעבר הנחתיק. יש אסכולה שאומרת שהזרימה האחורית צריכה להיות, אבל גם צריך להיות החזרה, אוקיי? יש כל מיני אסכולות שמדברים על זרימה אחורית. יש אסכולה שאומרת שזה חולשה של מערכת החיסון. מה זאת אומרת חולשה של מערכת החיסון בנוגע לאנדומטריוזיס? כאשר הגוף שלנו לא מזהה את הרקמה, כאשר יש רקמת רחם בחלל הבטן, בעצם זה פגם. הגוף שלנו, מערכת החיסון שלנו, קולטת את זה כנגע, כמשהו שהוא בא לתקוף אותנו, אוקיי? ואז היא יוצרת שהמחלה, סוג של מחלה אוטואימונית. יש אסכולה שאומרת שמדובר ברמות גבוהות של אסטרוגן, וזה אכן נבדק, נשים שסובלות מאנדומטריוזיס, רמות האסטרוגן שלהן גבוהות, ובמחקרים שקראתי כדי להכין את המצגת הזו ולהתכונן לבוקר הזה, נמצא קשר עדוק בין צריכת מזון מן החי, בעיקר בשר בקר, להיווצרות אנדומטריוזיס, וזה קורה כיוון שהיום מאכילים את החיות שמונחות אצלנו בצלחת, א', מטפלים בהם באנטיביוטיקה ומאכילים אותם במוצרים, מאכלים מהונדסים, ואלו הגורם לאנדומטריוזיס. לסבתות שלנו לא היה אנדומטריוזיס, אוקיי? זה לא התחיל אז, זה קורה עכשיו. אז תבחרו את הבשר. איך נעשה האבחון? האבחון לאנדומטריוזיס נעשה באמצעות בדיקות הדמיה השונות, כמו אולטרסאונד, MRI, CT. האבחון הזה, בדיקת ההדמיה, בעצם מאפשרת תמונה רחבה של חלל הבטן, ומסייעת בזיהוי של ציסטות ודקויות. האבחון נעשה גם באמצעות בדיקת חלבון CA125, החלבון הזה זה גם חלבון שבודקים אותו בסרטנים למיניהם, וכאשר מוצאים אותו זה לא מחייב שיש סרטן, זה יכול מאוד להיות שמדובר בגידול שהוא גידול שפיר, ואז עושים בדיקה לפרוסקופית, שבאמצעותה אפשר להוציא את הנגעים. בדיקה לפרוסקופית זה בדיקה שמוכנס צינור עם עינית לחלל הבטן, שהוא בעצם יודע להגיד לנו, לספר לנו מה קורה שם, לקבוע את חומרת המחלה, את מיקום התאים האנדומטריוטיים, את המיקום שלהם, ולהוציא אותם החוצה בהרבה מן המקרים. אנדומטריוזיס זה לא מחלה שניתנת לריפוי. כשיש אנדומטריוזיס, אז יש אנדומטריוזיס ואי אפשר לרפא את זה, אבל כן אפשר להקל על התסמינים. הגישה הטיפולית כוללת טיפול בתסמינים ומניעתם. זאת אומרת, אנחנו רוצים לדכא את ההתפרצויות של התסמינים. אנחנו רוצים להקטין אותם. אם דיברנו על רמה גבוהה של הורמוני המין הנשים, אז אנחנו נטפל בהם, אנחנו נוריד אותם באמצעות תזונה נכונה, אנחנו נוריד אותם באמצעות צמחי מרפא, אנחנו נוריד אותם באמצעות תוספי תזונה, אנחנו ניתן את הטיפול המתאים לכל אישה כאינדיבידואל. הטיפול התרופתי בדרך כלל משמש להפחתת תסמינים, בדרך כלל כשיתנו לנו טיפול תרופתי זה יהיה הורמונים מתועסים, הטיפול התרופתי ישמש להפחתת התסמינים, להורדת הכאב, ייתנו לנו משככי כאבים,
וסיוע באיזון ההורמונלי. הטיפול הטבעי, הטיפול הטבעי שאני אמליץ, קודם כל, אתם רואים כאן את המקבץ הזה של המזונות, אלו מקור לחלבון, לחלבון טבעי, לחלבון בריא, לחלבון שלא מעורר, לא מעורר את הסימפטומים. אז הטיפול הטבעי, קודם כל, המטרה הראשונית שלו זה איזון המערכת ההורמונלית, הפחתת רמות האסטרוגן, הפחתת כמות הדימום, צמצום הכאב, הפחתת תהליכים דלקתיים ותמיכה בתהליכי הפינוי והורדת סטרס. אז קודם כל אנחנו נתחיל בלאזן את התזונה, נבחר את התזונה הנכונה, אנחנו נעשה ניקוי רעלים כדי שאנחנו נעזור לכבד לעשות את העבודה שלו, אנחנו נטפל באמצעות אומגה 3 למשל בתהליכים דלקתיים, אנחנו נוריד את רמות הסטרס באמצעים שאנחנו נדבר עליהם תכף, אם בטכניקות של מגע ואם בטכניקות של פרחי באך או תמציות אטריות. אז כמו שאמרתי, הטיפול יעשה בהתאמת תפריט. אנחנו נוכל, אנחנו נמליץ בדרך כלל על מזונות מן הצומח שמכילים אנטי-אוקסידנטים, מוקדי חמצון מאוד מאוד חזקים. אנחנו כן נאכל צמחים שמכילים, מזונות שמכילים פיטו-אסטרוגנים. פיטו-אסטרוגנים זה הורמונים צמחיים. אנחנו נגדיל את כמות הסיבים התזונתיים בדרך התזונה שלנו, אנחנו נחדיר לגוף שלנו כמה שיותר חומצות שומן חיוניות, כיוון שהם עוזרים לנו להוריד את רמות הדלקת. אנחנו נימנע מצריכת מזונות שמכילים הורמונים סינתטיים, כמו שאמרתי קודם, מזון מן החי, בעיקר בקר, ואנחנו נקפיד לאכול מזון אורגני שלא רוסס בחומרי הדברה. לחומרי ההדברה יש, הם דומים, הם דומים לאסטרוגן, אוקיי? ואז זה מעלה את הרמות של האסטרוגן, ולכן אנחנו נבחר את המזון, אנחנו נבחר את המזון הטבעי שהוא לא, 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 לא מרוסס. אוקיי? אנחנו אוטוטו מסיימים, אנחנו הולכים לדבר על השחלות, על התסמונת של השחלות הפוליציסטיות. שחלות פוליציסטיות זו שחלה, אתם זוכרים את ה, אתם זוכרים איך נראה איך נראית המערכת הנשית שלנו, צוואר הרחם, וכאן מתוך השחלה, בתוך השחלה יש ביציות, יש ביצית שהיא נחמדה והיא נורמלית, ויש, וכך נראית בעצם ביצית שהיא פוליציסטית, היא מרובת פוליפים. אוקיי? בואו נצלול. אז התסמונת של השחלות הפוליציסטיות נובעת כתוצאה מחוסר איזון הורמונלי. אנחנו רואים שכל המערכת הנשית שלנו בעצם יושבת על איזון או הפרה של האיזון ההורמונלי שלנו, הכל יושב על הורמונים. הסינדרום, התסמונת של שחלות פוליציסטיות, קשור לגורמים היקפיים ומרכזיים שמשפיעים על הפעילות העצבית שלנו. ניתן לומר כי למערכת העצבים קיים משקל רב בהתפתחות של התסמונת. אם אנחנו מדברים על גורמים היקפיים ומרכזיים, אנחנו מדברים על מערכת העצבים שלנו, אז נכנסה לנו כאן מערכת נוספת מעבר למערכת ההורמונלית. יש את המערכת, מערכת העצבים שבעצם היא מעצבבת, המערכת העצבים הסימפתטית היא המערכת שמעצבבת בעצם, והיא זו שעושה את כל הפעולות שאנחנו עושים אותן כמו שנמצא עכשיו. אז גם גורמים היקפיים שקשורים לגוף שלנו וגם גורמים מרכזיים משפיעים על הפעילות העצבית הזו שגורמת לתסמונת של השחלות הפוליציסטיות. תסמונת השחלות הפוליציסטיות היא אחת הבעיות ההורמונליות השכיחות ביותר בקרב אוכלוסיית נשים בגיל הפריון. מדובר על חוסר איזון בבלוטת ההיפותלמוס, חוסר איזון ברמות ה-LH, זאת אומרת רמת הורמון LH
גבוהות, טסטוסטרון גבוה ואסטרוגן לא מאוזן. זאת אומרת, אין לנו כאן את הפרוגסטרון שמאזן בין הטסטוסטרון לאסטרוגן. בשחלות יהיו ציסטות רבות, כמו שראינו קודם בתמונה, ולכן היא תהיה גם מוגדלת, היא לא תייצר ביצית בשלה, ולכן גם לא יכול להיות הריון. יהיו הרבה סקיקים שלא יתפתחו, מכיוון שאין ביציות בשלות, לא יהיה ביוץ, והרבה פעמים יהיה מצב של, שיהיה קושי בלהיכנס להיריון. השחלות הפוליציסטיות מייצרות טווח רחב של סימפטומים. בהרבה פעמים יש מצבים שתופיע בהם המנורח, זאת אומרת על וסת, או וסת אחת שתבוא אחת לארבעה חודשים עם רמת הורמונים תקינה, אוקיי? יהיו בעיות בפריון. ואפשר להגיד, וזה בדוק מבחינה סטטיסטית, 170 מהנשים מאובחנות, זאת אומרת נשים שהלכו להיבדק ולראות מה קורה איתן, סובלות משחלות פוליציסטיות, אבל הן לא סובלות בהכרח מבעיית פריון. זאת אומרת שאפשר לחיות עם זה ואפשר גם להיכנס להיריון. יחד עם זאת, אנחנו לא רוצים שזה יהיה, כי זה גורם לנו להשמנה, וזה גורם לנו לתופעות לא טובות בהמשך ההתפתחות הגילאית שלנו, כאשר אנחנו מגיעים למשל לגיל השלישי. והנה כבר אנחנו הגענו לגיל השלישי, עוד לא גיל השלישי כל כך, אבל לגיל המעבר. אי אפשר לדעת היום מהו הגיל השלישי, כיוון שאומרים ש-40 זה ה-30 החדש, ו-70 זה ה-50 החדש, אז הגיל השלישי ככה הולך ומתחדש כל הזמן, אבל הגיל השלישי לא צריך להוות איום על אף אחת מאיתנו. אז במדינת ישראל כמיליון ורבע נשים נמצאות בגיל המעבר, זוהי תקופה דרמטית לנשים רבות מבחינה פיזית ורגשית. גיל המעבר בעצם, התופעות של גיל המעבר פוגש את האישה באמצע החיים שלה, כאשר היא בשיא הקריירה שלה, בשיא החיים שלה, החיים המקצועיים והחיים האישיים שלה. גיל המעבר מלווה במגוון תסמינים, והמוכר שבהם והמציק שבהם זה גלי חום. רוב הנשים חוות לפחות תסמין אחד, יש 30 תסמינים שמעידים שהגעת לגיל המעבר, ורוב הנשים יחוו לפחות תסמין אחד מתוך ה-30. למרות שמדובר בתסמינים שהם פוגעים באיכות החיים שלנו, וזה קשה, אני אומרת לכם, אני מודה, לא נעים לחוות גלי חום, אבל גם אפשר לטפל בזה. לא מעט רופאים, כאשר אנחנו באות, אנחנו יושבות מולם, נבוכים, מבולבלים ולא יודעים מה לעשות. תקופת גיל המעבר נחלקת לשלושה שלבים. השלב שהוא לפני הפרמנופאוזה, המנופאוזה והפוסט-מנופאוזה. בתקופת הפרמנופאוזה בעצם זו התקופה שהיא הכי מטרטרת של הגוף שלנו, יש בה הכי הרבה סימפטומים. האישה חווה גלי חום לאורך היום ולאורך הלילה, וכיוון שיש גלי חום בלילה, יש נדודי שינה. כיוון שיש נדודי שינה, אנחנו לא מתפקדות בצורה טובה בבוקר, וגם כשיש לנו פתאום גל חום, תדמיינו את עצמכם, יושבות בישיבה עם מנכ"ל של חברה או עם חברה, ופתאום יש לכם הצפה של חום שהוא לא ברור, ואחר כך מיד אחר כך יש גם מכת קור כזו, שהיא בעצם מוציאה אותנו מאיזון. אנחנו מרגישות יובש בנרתיק, כ5-7% מנשים בפרמנופאוזה יש יובש בנרתיק, וכיוון שכך יש ירידה בחשק המיני, וזה מוביל כמובן אחר כך לבעיות בזוגיות. 30% מהנשים מעל גיל 45
יחוו בעיות ברצפת האגן, רצפת האגן שולטת על הסוגרים שלנו, אז 30% יחוו בריחת שתן, ועוד בריחות נוספות שתכף נדבר עליהן. בעצם רצפת האגן מייצבת את האגן שלנו, והיא תפסה לאורך השנים, תפסה אותנו לאורך השנים, תפסה את ההריונות שלנו לאורך השנים. עם הירידה בייצור, הורמוני המין, בגיל המעבר, שרירי רצפת האגן, ולא רק הם, והרקמות נחלשים. כתוצאה מכך, נוצרת צמיחה של הרחם ושל האיברים, ושל האיברים של המערכת הנשית. בניגוד לתסמינים אחרים, כמו הפרעות שינה, דיכאון, גלי חום, צניחת אברי האגן לא מורגשת ביומיום. כאשר אנחנו מדברים על צניחת האגן, אברי האגן, זה לא בא לידי ביטוי ביומיום, אוקיי? זה לא שפתאום יש לנו גל חום ואנחנו מרגישים את זה. נשים מגיעות לטיפול בצניחת אברי האגן כבר, שזה כבר הופך להיות מאוחר, וכשהאישה מרגישה סוג של כובד בנרתיק, זה היא פתאום מרגישה כמו שהיא רוצה ללדת, או שהיא רוצה לעשות פיפי באופן תחוף. תרגול של פיזיותרפיה לרצפת האגן, בתקופה הזו אנחנו נמליץ על תרגול של פיזיותרפיה, אנחנו נמליץ על תנועות מסוימות שנעשה אותן כדי לחזק את שרירי רצפת האגן, ולשפר את התסמינים, כמו שאמרתי קודם, התסמינים של דילול רצפת האגן, זה דליפת שתן, גזים, צואה, תחושת כובד בנרתיק וקושי בהתרוקנות. הפיזיותרפיה היא הקו הטיפולי הראשון שיינתן לנשים בגיל השלישי, במנופאוזה, ובכלל בכל התקופה הזו, מגיל 40 והלאה, מאוד מאוד חשוב לחזק את רצפת האגן. זה לא אזור שרואים אותו, אז גם לא מדברים עליו, אוקיי? עכשיו יש תרגיל שאני מאוד אוהבת לתת אותו, זה תרגיל של לתפוס את הבטן בפנים, ממש ככה, ללחוץ פנימה את הבטן, ולעשות תנועה עם האגן, להתכווץ כמו שרוצים להתאפק, ולעשות תנועה של כאילו רוצים לרחוס ריצ'רט של המכנסיים, אוקיי? או לעשות את התנועה של 6-12, להביא את האגן פעם למטה, פעם למעלה. זו תנועה שמחזקת את רצפת האגן, אבל תלכו לעשות פילאטיס, תלכו לפיזיותרפיה, אלו הדברים הכי טובים והכי נכונים לנו. אז מנופאוזה או הגיל השלישי זה משהו שהוא טבעי, אוקיי? אז בתקופת המנופאוזה מופיע לנו בעצם סוג של על וסת. בתקופה הזו יש הפסקה מוחלטת של הווסת והפסקת הפוריות, זו תקופה שאנחנו לא יכולות לייצר הריון. התסמינים הגופניים והנפשיים של גיל המעבר עשויים לשבש את השינה שלנו, להחליש את רמת האנרגיה שלנו, להחליש אותנו באופן רגשי, ובצורה כזו או אחרת הם יכולים לגרום לנו לתחושה של עצב, וסוג של אבל שאנחנו בעצם נפרדות מתקופה ועוברות לתקופה אחרת. זו תקופה, כמו שאמרתי, תקופה טבעית, זה מחזור חיים שלנו. השינויים ההורמונליים הם הגורם לתסמינים הגופניים ונפשיים והרגשיים שאנחנו חוות. ואני רוצה ככה, בסוג של נימה מסיימת, קודם כל גיל המעבר לא אומר שהסוף קרב, אוקיי? אנחנו רק באמצע החיים. חצי מהחיים שלנו ואפילו קצת יותר עדיין לפנינו. גיל המעבר לא מחריב את הנשיות ואת המיניות שלנו. הרבה נשים מרוצות מהגיל הזה, אוקיי? כי הן לא מוטרדות עכשיו מהיריון, אוקיי? אחרי שאנחנו עוברים את תקופת היובש, וגם לזה יש טיפולים, אנחנו לא צריכים לחוות יובש, אנחנו מוצאות דווקא עניין רב יותר בכל מה שקורה
בחדר המיטות, הנשיות והמיניות שלנו. גיל המעבר הוא לא מחלה, ואת זה צריך ממש ממש ככה להפנים ולהבין, וכדי לעבור אותו בצורה טובה ונכונה, כדי מתי שמגיעים התסמינים, מאוד מאוד כדאי ללכת לקבל טיפול, כל סוג של טיפול, והכי טוב זה טיפול טבעי. אז איך אנחנו בעצם מטפלים בכל המכלול הזה, אני קורא לזה מחזוריות האישה 360, איך אנחנו בעצם, איך אני בקליניקה שלי, ואיך בעזרת חברת New Age Rx מצאתי את הדרך לטפל ולסייע לנשים. אז קודם כל, כמו שאמרתי לאורך כל לאורך כל ההרצאה, הדבר הראשון שאני אבחר בו זה לטפל בתזונה, באמצעות תזונה. קודם אני אוריד את החלבון מן החי, אני כן אתן חלבון באמצעות קטניות ובאמצעות דגנים מלאים. אנחנו נאכל ירקות ופירות שהם יותר עם בנטייה אורגניים ולא מרוססים. אנחנו כן נצרוך דגים כי אנחנו רוצים אומגה 3. אנחנו נעשה פעילות גופנית, כי פעילות גופנית משחררת אנדרופינים ומעלה וממריצה אותנו, היא גורמת לכך שאנחנו נהיה שמחים, היא גורמת לאיזון, פעילות גופנית גורמת לאיזון הורמונלי, ככה שהיא טובה לנו בעצם לאורך כל חיינו כנשים. אנחנו נעשה מדיטציה, אנחנו נעשה דמיון מודרך, אנחנו נביא את הגוף שלנו למצב של רוגע, אנחנו לא נוריד את רמות הסטרס, גם אם צריך לראות שעה אחת פחות ביום זה עדיף, או אם אפשר לעשות 10 דקות של מדיטציה במשרד, זה עדיף מאשר להיות כל הזמן בסטרס, גם ככה אנחנו לא במדינת ופסנה, גם ככה אנחנו נמצאים בסטרס, אם זה סטרס כלכלי, ואם זה סטרס של במדינה שלנו ביטחוני, ואם היום העולמי, אז זה הסטרס שהקורונה ככה הביאה אותו אלינו. אנחנו לרוגע, אנחנו גם משתמש בתמציות אקטריות, אני מאוד אוהבת את התמציות, הן נמצאות אצלי קרוב, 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 אני נוטט אותן, אני רוצה להגיד לכם שהסנטרי אצלי עבר מיד ליד במספר משפחות בשבוע האחרון, כדי להקל גם על סטרס, גם על חיזוק המערכת החיסונית, וגם במשפחות שנדבקו שם בקורונה, הסנטרי עזר להם מאוד. יש את הקלם, שמי שהתקשרה אליי, היא ראתה שידור שלנו, והתקשרה אליי, אמרתי, דינה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, מה זה? אז התמציות האתריות האלו הן תמציות שכל אחת ואחת מהן מכילה מספר רב של תמציות, יש לנו בבקבוק אחד כמה בקבוקים של תמציות, כמטפלת בתמציות אתריות, בעבר הייתה לי קופסה ממש גדולה, ענקית, של כל מיני סוגים של תמציות, מלבנדר, דרך גילן גילן, דרך מרובה מרושתת, you name it, והיום אני משתמשת בקליניקה שלי בארבעת התמציות האלו, והן עושות פשוט עבודה מצוינת. אני דיברתי על צמחי מרפא. אז אני מאוד אוהבת לעבוד עם צמחי מרפא, ואני הרבה פעמים אחד הצמחים שאני משתמשת בו בקליניקה לאיזון הורמונלי, וזה הצמח הוא הצמח הכי פופולרי בעצם בקרב המדע הנשי, זה שיח אברהם. יחד עם זאת אנחנו צריכים, מעבר לשיח אברהם, שהוא שיח שהוא לא, זה צמח שהוא לא הורמונלי, הוא פשוט עובד על הבלוטות, על הבלוטה במוח שלנו. מעבר לזה אנחנו צריכים צמחים שהם אדפטוגנים, אנחנו צריכים צמחים שהם יניעו את הכבד, אנחנו צריכים צמחים שהם יגרמו לנו להיות נינוחות, שיורידו לנו את רמת הסטרס. ואני רוצה לדבר אתכם על המוצר הזה שנקרא אליט, זה מוצר פלאים, אצלי הוא עשה עבודה מאוד מאוד טובה, זה מוצר שמגיע בחבילה שמכילה 28 יחידות של סטיקים, שממיסים אותם במים,
אני שמה אותו בחצי ליטר, שמה את הסטיק הזה בחצי ליטר מים, ואין לי אותו, כי אני עכשיו, מי שמכיר אותי ומי שיודע, אז אני עברתי דירה, ובכל תקופה, בכל התקופה הזו, אני פשוט שתיתי יותר מסטיק אחד ביום, כי זה פשוט נתן לי המון אנרגיה, הרגיע אותי. מה שהוא עושה בעצם, הוא מכיל צמחים כמו ריחן קדוש, הוא מכיל צמחים כמו אלוברה, שבעצם מרגיעים אותנו, הם צמחים שמעלים אותנו, הם אדפטוגנים, והם גורמים לכך שהמערכת ההורמונלית שלנו תתאזן. יש בסטיק הזה, במוצר הזה, יש פטריות נשיות, אשוואגנדה נניח, ריישי, יש את נר הלילה שהוא מספק לנו אומגה 3, כן? יש כאן מכלול רב של צמחים בתוך סטיק אחד, והוא טעים. כמי שיודעת איך פורמולה של צמחים נתאמת, איזה טעם יש לה, הוא יודעת שזה טעם שהוא מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד כבד, וכאן הביאו לנו את זה, הנגישו לנו את זה בצורה מאוד מאוד נעימה וטעימה. אין כאן חומרים שהם הורמונליים, אין כאן חומרים מהודסים, וזה מומתק על ידי סטיביה ברמה מאוד מאוד סבירה. צמחי מרפא נוספים שאני מאוד אוהבת לתת כאן, ובעצם זה דבר שיש לי אותו באופן קבוע בבית כבר מספר שנים, זה המציל חיים שלי, המציל חיים של המשפחה שלי, גם הנכדים שלי מאוד מאוד אוהבים, למרות הטעם הקשה שלו, הטעם הלא קשה, הטעם הדומיננטי שלו, הנכדים שלי מאוד מאוד אוהבים לשתות אותו. זה פאוץ' שמכיל, כל אחד כזה, מכיל 36 צמחי מרפא, שבעצם הם מסייעים לנו, הם מסייעים לנו בחיזוק המערכת החיסונית שלנו, הם מסייעים בנרמול המערכת ההורמונלית שלנו, הם מסייעים בהפחתת סטרס, הם מחזקים את המערכת העצבים שלנו, אוקיי? זה נתן לי בתקופה האחרונה של החיים שלי, ומי שמכיר אותי יודע על מה אני מדברת, זה נתן לי בתקופת החיים שלי המון המון כוח לי ולכל המשפחה שלי, מאוד מאוד ממליצה. קוראים לו מואה, mother of all, האימא של כולם, וכמובן שהצמחים מתחילים קודם כל באדם. דבר נוסף שמאוד מאוד חשוב לצרוך כנשים בכלל ולנשים שסובלות, לנשים שמתמודדות בעצם עם הבעיות הנשיות שהזכרנו ובעיות נשיות נוספות, אני מאוד ממליצה על ויטמינים ומינרלים, ומאוד מאוד חשוב לצרוך ויטמינים ומינרלים שיש להם ספיגה טובה, שהם בעצם נותנים את התוצאה הסופית, אוקיי? עכשיו, אני עבדתי עם הרבה ויטמינים ומינרלים בעבר, אני למדתי את התחום הזה לעומק, ואני יודעת מה זה איכות, אוקיי? ואני לא מתפשרת על איכות כאשר אני צריכה להכניס דברים לגוף שלי. אז אם אני צריכה אומגה 3 כדי שהיא תעזור לי בטיפול בדלקות חוזרות ונשנות, לא משנה איפה בגוף, יש לנו דלקות, אומגה 3 היא האחת שיכולה לעזור לנו. בגיל המעבר אנחנו סובלות הרבה פעמים מבריחת סידן, אנחנו צריכות ויטמין, אנחנו צריכות ויטמין D ואנחנו צריכות סידן, אנחנו צריכים מגנזיום לכל ה-PMS שאנחנו סובלות. אוקיי, אז אני נותנת לנשים, לבנות צעירות שסובלות מתסמונת דם ויסטית, ולנשים מבוגרות את המוצר הזה שנקרא מגניקל, הוא מכיל 4 ויטמינים ומינרלים, שהם בעצם תומכים אחד בשני. אני מאוד ממליצה לכולם, אצלי בבית, אני ובעלי משתמשים את זה באופן קבוע, לצרוך באופן קבוע ויטמינים ומינרלים, כיוון עם הזמן, רבת הויטמינים והמינרלים בגוף שלנו הולכת ומתדלדלת, ואין אפשרות לייצב אותה, אלא אם כן אנחנו נוטלים ויטמינים ומינרלים חיצוניים, כי היום התזונה שלנו, גם הפירות, גם הירקות,
וכמו שראיתם גם הבשר הם מאוד מאוד דלילים, האדמה שלנו כבר עייפה, היא לא פוריה כמו שהייתה בעבר, ואנחנו כן צריכים לתחזק ולתסף ויטמינים ומינרלים מן החוץ. זה מוצר שאני לא זזה בלעדיו, לכל מקום אני הולכת איתו, אני הולכת איתו ועם הסנטרי, הייתי לא מזמן בפראג, ואלו שני המוצרים שהסתובבתי איתם, לחיזוק המערכת החיסונית שלי, תוסף של ויטמין C בעוצמה מאוד מאוד גבוהה, בזמינות מאוד מאוד גבוהה לגוף שלנו, אלו מוצרים שאני לא זזה איתם מהבית, אני הולכת איתם לכל מקום, והרבה פעמים אני משאירה אותם במקומות שאני מגיעה אליהם, ואני יודעת שהם יעזרו למקום הזה הרבה יותר, שהם צריכים אותו באותה נקודת זמן. דבר נוסף שאני משתמשת בו, פרוביוטיקה. אנחנו צריכים את הפרוביוטיקה לסגסוג של, החיידקים הטובים בגוף. הרבה פעמים אנחנו מקבלים טיפול מהרופא, טיפול הורמונלי או טיפול אנטיביוטי, על מנת לדכא דלקת או על מנת לדכא את הסימפטומים של גיל המעבר או לדכא סימפטומים של מחלות נשיות שעברנו עליהם, ואז מה שקורה במערכת העיכול שלנו, החיידקים הפרוביוטיים מדלדלים, ואז מתפתחת מחלה אחרת שיכולה להיקרא הליקובקטור פילורי למשל, או קנדידה, שאנחנו ממש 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 לא רוצים שהם יתפרצו אצלנו בגוף. עכשיו, התופעות, אני לא דיברתי על זה כל כך, בגיל המעבר, זה קפץ לי, אני לא דיברתי על זה כל כך בגיל המעבר, אני רציתי לציין מספר דברים נוספים שקורים לנו בגיל המעבר, הזכרתי את זה עכשיו, אוסטאופורוזיס, הרבה פעמים בגלל שיש לנו רמות נמוכות של הורמוני מין, העצם שלנו מגדלת, לכן בגיל המעבר אני מאוד מאוד ממליצה כדי לחזק את העצם, לרכוש או לצרוך ויטמינים, אלא לרכוש סידן וויטמין D, כדי לחזק את העצמות שלנו. במוצר הזה פשוט, כאשר אנחנו צורכים סידן, אנחנו גם צריכים לצרוך לצידו מגנזיום, וזה מוצר שמכיל כבר את המגנזיום, את הסידן, ויטמין D וויטמין K, בצורה בצורה שבה הגוף שלנו בעצם צריך לקבל אותו. אוקיי? בצורה מותאמת, מבחינת יחס. אז אם אני מדברת כבר על אוסטאופורוזיס, אני סיימתי בעצם להציג בפניכם את כל התוכן של בריאות ובריאת האישה, ואם יש לכם שאלות אז זה עכשיו, תכף נראה אותם. הנה, יש כאן כמה שאלות בלייב בפייסבוק. אוקיי. אם את רוצה, אני יכולה להקריא לך אותם. בבקשה, כן. אוקיי, שאלה ראשונה, מה הסיבה לכאבי בטן במהלך המחזור, ומה ניתן לעשות על מנת להקל על זה? מעולה, שאלה מעולה. הסיבה לכאבי הבטן בזמן המחזור, זה התכווצויות, הרחם שלנו אמרנו שהוא שריר, השריר הזה מתכווץ ומתרחב, מתכווץ ומתרחב, בתקופת המחזור הוא עושה את זה ביתר סט, וכמו שאחרי שאנחנו רצים, או אחרי שאנחנו מתאמנים אימון רציני, ויש לנו התכווצויות שרירים ברגליים, אז יש לנו אותן התכווצויות בבטן, וזה בעצם הכאב שאנחנו מרגישים. מה שאנחנו צריכים בעצם על מנת למנוע את הכאב הזה ולהקל עליו, אנחנו צריכים מגנזיום. מגנזיום הוא מינרל מאוד מאוד חשוב בגוף שלנו, שמה שהוא יודע לעשות הוא מרפא את השרירים. הוא מרפא את השרירים, הוא גורם לכך שאנחנו נהיה יותר רגועים, אני מאוד מאוד ממליצה לקחת אותו בדרך כלל בשעות הערב לפני השינה, על מנת שגם תהיה לנו שינה טובה, גם לא יהיו לנו, פחות התכווצויות, ובכך אנחנו נסבול פחות מכאב, נתגבר על הכאב. דבר נוסף שאני רוקחת לבנות צעירות שסובלות מכאבים בבטן תחתונה בזמן המחזור, אני לוקחת
את ארבעת השמנים, אני מערבבת אותם עם שמן, האמת שבגלל שעברתי דירה, הרבה דברים ככה נעימו לי, אני בכלל קיבלתי לא מזמן, לפני שעברתי לכאן קיבלתי את החבילה החדשה שלי של השמנים, וכמו שאמרתי, אלו שמנים שהם נמצאים כי תמיד בתיק, אני לוקחת את הטיפות האלו, אני מייצרת חליטה נוספת, תרכובת נוספת מכל הארבעה ביחד, יחד עם שמן נסה, שזה בדרך כלל שמן קורקוס או שמן שקדים, ואומרת לאותה בחורה או לאותה אישה למרוח על הבטן התחתונה, ולא עוברת דקה, ויש הקלה בכאב. יש עוד שאלה, אריאלה? כן, אילנית שואלת, רוצה לדעת מה ניתן לעשות ומה יקל על גלי חום איומים. אוקיי, גלי חום, בגלי החום אנחנו נטפל באמצעות תמצית תטרת קם, ואנחנו נצרוך את האליט. באליט, כיוון שיש בו ריחן קדוש, וכיוון שיש בו פטריית אשוואגנדה, וכיוון שיש בו אל תיאנין, יש בו נר הלילה, יש בו טילטן אדום, כל אלו הם צמחים אדפטוגנים, שבעצם מסייעים לאזן את הרמה, לאזן את, את ההורמונים שלנו, את הורמוני המין הנשיים, ובכך להוריד את, להוריד את המצב, להוריד את התופעה הזו בעצם של, של הגלי חום. עצם האליט הזו מעבר לזה שהיא מפירה בעצם או מורידה או מעיפה את התופעה הזו של גלי החום, היא גם מכניסה בנו התרגשות ושמחה, ובעצם בכך היא עוזרת לנו לבוא את, את הימים, היא מכניסה המון אנרגיה. אם נניח לא הייתי נפגשת עם האליט, עם המוצר הזה, הייתי שולחת לבית מרקחת הקרוב לביתי, בזמנו בערד, אז הייתה בית מרקחת שהייתה קרובה לבית שלי, הייתי שולחת לשם מרשם עם צמחי המרפא, עם צמחי המרפא שנמצאים פה באליט הזה. עכשיו, מי שיכולה לסבול טעם של צמחי המרפא, סבבה, בעל כיפה, ומי שלא יכולה לסבול, כי זה טעם של משהו כמו אלכוהול מאוד מאוד חזק ומר, וצריך לקחת אותו 3 פעמים ביום. פה אנחנו לוקחים שקית אחת ביום שהיא מסדרת לנו את החיים. בנוסף לזה אני הייתי הולכת על אומגה 3, שאומגה 3 היא בעצם מסדירה לנו את הפעילות, עוזרת לנו בהסדרה של הפעילות ההורמונלית. כמובן שתזונה, מבחינת התזונה, הדבר הראשון שאני מייעצת לנשים בגיל המעבר או לנשים שחוות גלי חום, דבר ראשון זה להוריד מוצרי חלב ולהוריד לאכול מה שפחות בשר מן החי, ולעבור לירקות, לעבור לדגים, לעבור לקטניות, לצרוך עד פעמיים בשבוע בשר מן החי, אבל להוריד לחלוטין את מוצרי החלב, כיוון שהם מכילים המון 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 הורמונים שאנחנו לא רוצים אותם, ובטח לא בתקופה הזאת. דבר נוסף שאולי כדאי שאני אדבר עליו, זה כאשר דיברתי על השחלות הפוליציסטיות, מה שגורם לשחלות פוליציסטיות זו השמנה עודפת, השמנת יתר, אוקיי? בנות שמגיעות, אנחנו רואים היום בעולם את השמנת היתר כתופעה, ובעצם זו המחלה הראשונה עכשיו, והיא גורמת בין היתר לשחלות פוליציסטיות, אז אנחנו נרצה לאזן קודם כל, לפני שאנחנו נתחיל בכלל בכל מיני טיפולים של הוספת הורמונים או צמחי מרפא, אפילו לא ויטמינים בשלב הזה, קודם כל אנחנו נאזן את המשקל, וגם לכך יש לנו תוכנית, יש ל-New HRX תוכנית מהממת, מדהימה, שהיא פועלת כבר משהו כמו, אני מכירה אותה 3 שנים, שהיא נותנת תוצאות ממש ממש טובות. זו תוכנית שהיום אנחנו מריצים אותה, תוך 100 ימים אפשר לאבד משקל של 10 קילו לפחות, וזו בהתחייבות.
יש עוד שאלות? תודה. כן, ענבל כותבת, אשמח שתפרטי את שם הצמחי מרפא בנוסף לשיח אברהם. אוקיי, בנוסף לשיח אברהם, כאשר אני אחלות, או כאשר אני אעביר מרשם לבית המרקחת, אז קודם כל את השיח אברהם אני נותנת אותו בנפרד. שיח אברהם בדרך כלל ניטל בנפרד. ברקיחה שאני אשלח, אני אשים, אני אבקש שישימו פטריית ריישי, אני אבקש שישימו סקיסנדרה, אני אבקש שישימו ריטניה, אני לא יודעת האם אלו צמחים שאתם מכירה אותם, אני אבקש במידה ולא סובלים מיתר לחצר, אני אבקש שישימו שושקי ריח, אני אבקש שישימו אשוונגדה, אני אבקש לשים פלטל אדום, אני אבקש לשים ריחן קדוש, אבל עוד הפעם גם הצמחים האלו הם צמחים, או אני אבקש שישימו צמחים שהם מרירים, צמחים שמניעים כבד, כמובן שכל פורמולה שאני ארכיב אותה, אני ארכיב אותה בהתאמה אישית למטופלת, כיוון שלצמחים יש כוח של תרופה, אוקיי? ההבדל בין סם לתרופה, אתם יודעים, זה העניין של המינון, אז אני לא רוצה להרעיל אף אחד ואף אחת, וכמובן שאני אשים את זה במינון הנכון, ואני כמובן אחרי תשאול מקיף, אדאג לכך שהיא תקבל את הפורמולה שמתאימה לה. לעומת זאת, כאשר אני ממליצה על האליט או על המוח, אני יודעת בדיוק את המינונים שיש כאן, ואני יודעת שהם לא יגרמו לכך שמי שתצרוך אותם תחווה רעל. אחלה, ויש כאן עוד שאלה, עמית שואלת, איך הכי נכון להשתמש במוצר מוח? כמו שאוכלים תפוח, הכי נכון. מוח זה אוכל, מוח זה כמו לאכול תפוח, מוח זה כמו לאכול ענבים, מוח זה כמו לאכול עגבניות, אוקיי? מוח זה תרכובת של צמחים, 36 צמחים שמוכנסים בצורה מרוכזת לתוך הפאוץ' הזה. הם מוגנים על ידי אנטי-אוקסידנטים ברמה מאוד מאוד גבוהה, ויש להם חומר שימור שהוא מוגן בפטנט, שגם אני לא מכירה אותו, שבעצם החברה קיבלה עליו שלושה חוזים נדמה לי, ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מנערים אותו, קודם כל אני שומרת אותו, אני אוהבת לשמור אותו במקרר, יש לי מטופלת שכבר 3 שנים, קונה אותו לילדים שלה, והתחילה לתת אותם לילדים שלה כשהם היו, היא הייתה מניקה, והילדים האחרים שלה היו קטנים בגילאי 3-9, היא הייתה מערבבת את המוח בקרם קוקוס, מקפיאה אותו, ואז כשהילדים היו מבקשים ארטיק, הייתה אומרת שיכולים לקחת, והם לא הבינו למה מותר להם לקחת כך הרבה ארטיקים, כי לא היה אכפת לה שהם יוכלו את זה. אוקיי? מה שאנחנו עושים, אנחנו מנערים אותו, פותחים את הפאוץ' למעלה, ולוקחים שלוק. אני יכולה לקחת אותו עם תוספי תזונה, ללא תוספי תזונה, עם האוכל, אחרי האוכל, לפני האוכל, לקחת אותו איתי בתיק, כשאני ברכבת ואני מאוד מאוד חריבה, או שבא לי משהו טעים, לקחת אותו ולקחת ממנו שלוק ונסיעה, המוח הוא מאוד מאוד ידידותי, ואני מאוד ממליצה לצרוך לפחות פאוץ' אחד כזה ביום. טעים לי. אני את היומית שלי עשיתי. תודה רבה לכולם, ושבת קסומה. תפנקו את עצמכם, תוקירו את עצמכם, ואני כאן בשבילכם לכל השאלות, תמשיכו לשלוח שאלות בצ'אט, אני אעבור עליהן ואני אתן את, אתן את התשובה שלי. תודה רבה לכולן, להתראות, שבת שלום.